אוקיי, אז שאלה נוספת בחדווה 2 מהפייסבוק. אוקיי, אז תשובה לשאלה 3. זה נכון שצריך, כן, זה השאלה, fxy שווה ל-y e במינוס xy. באיזה כיוון הנגזרת המכוונת בנקודה 0,1 שווה ל-1. אז זה נכון שבגלל שהפונקציה דיפרנציאבילית אפשר להשתמש במשפט שהגרדיאנט כפול ומכפלה סקלרית בין הגרדיאנט לוקטור הכיוון זה הנגזרת המכוונת ורוצים שהיא תהיה שווה ל-1. אז בואו באמת נעשה את זה, נחשב את הגרדיאנט. אז הפונקציה זה y e במינוס xy. ואנחנו רוצים את הנגזרת בנקודה 0,1 קודם כל. אז נגזרת מכוונת, אז קודם כל הגרדיאנט. אז הנגזרת לפי x בנקודה 0,1 שווה. אז מה הנגזרת לפי x? כן, אז יש לנו פה הנגזרת, ה-y נשאר, זה קבוע, y כפול הנגזרת לפי x, אז כן, מינוס y e במינוס xy. אני גוזרת כמו e במינוס x. מינוס y בריבוע e במינוס xy בנקודה 0,1. בנקודה 0,1 אנחנו מקבלים, אז x שווה 0, y שווה 1, e בחזקת 0 זה 1, מינוס 1. אז df ל-dx זה מינוס 1, df ל-dy זה יותר כמו נגזרת של מכפלה, זה גזור כפול זה לא גזור, אז זה e במינוס xy, ועוד זה לא גזור כפול זה גזור. אז הנגזרת של זה, שוב, זה כאילו מכפלים בנגזרת הפנימית שהדבר הזה לפי y, אז זה מינוס x כפול e במינוס xy. בסדר? אז יש לנו e במינוס xy כפול 1 פחות xy. ואנחנו מציבים את הנקודה 0,1. אז x שווה 0, בסדר? אז זה נעלם, זה הופך להיות 0, לכן הערך הוא 1. כלומר, הגרדיאנט בנקודה 0,1 הוא מינוס 1,1. אוקיי, אז מה זה הגרדיאנט כפול וקטור כיוון מנורמל? זה מינוס 1,1 כפול קוסינוס אלפא ועוד, לא ועוד, סליחה, קוסינוס אלפא פסיק סינוס אלפא, ורוצים שהנגזרת המכוונת תהיה שווה 1. אוקיי, אז יש לנו מינוס קוסינוס אלפא פלוס סינוס אלפא שווה 1. וזה נכון, בוא נראה שאנחנו בכלל מקליטים. אוקיי, אז זה נכון שיש כאן קצת קטע של טריגונומטריה, כן, שצריך קצת להיזכר בו, אז בואו באמת נזכר בו. אחת הדרכים לפתור דבר כזה, כן, זה פשוט משוואה טריגונומטרית לכל דבר. אחת הדרכים לפתור דבר כזה זה לעבור לחצי זווית. אני מזכירה קצת נוסחאות. אוקיי, אז קוסינוס שני אלפא, יש לנו כמה נוסחאות בשביל זווית כפולה. 1 מינוס 2 קוסינוס, לא, רגע. נעשה את זה, קוסינוס בריבוע אלפא מינוס סינוס בריבוע אלפא, או 2 קוסינוס בריבוע אלפא מינוס 1, או 1 מינוס 2 סינוס בריבוע אלפא. אני מתייחסת לאלפא כאילו זה זווית כפולה. כן, אז אם אלפא זה, אלפא זה כמו 2 אלפא חלקי 2. קוסינוס אלפא זה כמו קוסינוס של 2 אלפא חלקי 2. ואז אני מקבלת את שלושת הנוסחאות האלה עבור קוסינוס אלפא. באיזה מהם אני ארצה להשתמש? אני ארצה להשתמש בזאת שתיתן לי פה פלוס 1, כדי שאני אוכל לצמצם אותו עם ה-1 הזה. בגלל שהביטוי קוסינוס אלפא נמצא במינוס, אני צריכה את הנוסחה שבה ה-1 נמצא במינוס.
ככה שאחרי שאני אכפיל אותה במינוס, האחד יהיה בפלוס. במילים אחרות, אני רוצה את הנוסחה הזאת. בסדר? קוסינוס שני אלפא שווה לשני קוסינוס בריבוע אלפא מינוס אחד. אז קוסינוס שני חצי אלפא שווה לשני קוסינוס בריבוע חצי אלפא מינוס אחד. את זה אני מציבה עכשיו פה, במקום קוסינוס אלפא. לסינוס אלפא יש רק נוסחה אחת. סינוס שני אלפא שווה לשני סינוס אלפא קוסינוס אלפא. זאת אומרת, סינוס שני אלפא חלקי שתיים, שזה סינוס אלפא, שווה לשני סינוס אלפא חלקי שתיים קוסינוס אלפא חלקי שתיים. אז פה אני מציבה שני סינוס אלפא חלקי שתיים קוסינוס אלפא חלקי שתיים. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אוקיי, אז התרגיל הזה, אני ממשיכה אותו עכשיו פה למטה עם ההצבות שעשינו. זה באמת הפך להיות תרגיל במשוואת טריגונומטרית, זו הזדמנות טובה להיזכר. אז יש לנו מינוס שני קוסינוס בריבוע אלפא חלקי 2 מינוס 1 ועוד שני סינוס אלפא חצי קוסינוס אלפא חצי שווה 1. אני פותחת סוגריים, שני מינוס שני קוסינוס בריבוע אלפא חלקי 2 פלוס 1, בשביל זה עשיתי את זה, בשביל הפלוס 1 הזה, ועוד שני סינוס אלפא חצי קוסינוס אלפא חצי שווה 1, האחד הזה מצטמצם. אחרי שהאחד מצטמצם, גם השתיים יכול להצטמצם. אפשר להוציא קוסינוס אלפא מחוץ לסוגריים. אז יש לנו קוסינוס אלפא חלקי 2 כפול, בסדר, אז אחרי שהאחד מצטמצם יש לי פה 0, ואחרי שיש לי 0, השתיים יכול גם להצטמצם. אז קוסינוס אלפא חלקי 2 כפול מינוס קוסינוס אלפא חלקי 2 פלוס סינוס אלפא חלקי 2, כלומר כפול סינוס אלפא חלקי 2 מינוס קוסינוס אלפא חלקי 2 שווה 0. בסדר? אז מה קיבלנו? קיבלנו שקוסינוס אלפא חלקי 2 שווה 0, זה פתרון 1, שזה אומר, אם תזכרו, כן, אז אני מזכירה איפה היינו. היינו נגזרת המכוונת, זאת אומרת, מה שרלוונטי לנו זה רק אלפא בין 0 ל-360 מעלות, לא כל האינסוף תשובות של הדבר הזה. אז מתי קוסינוס אלפא שווה 0? כשאלפא 90 מעלות, אוקיי? במקרה שלנו, אלפא חלקי 2 שווה 90, או אלפא חלקי 2 שווה מינוס 90. זה כן, אז אלפא שווה פלוס מינוס, כן, אלפא שווה 180, אם ככה. זה פתרון אחד, כלומר, הכיוון הראשון שקיבלנו זה הכיוון הזה. וקטור הכיוון המתאים, המנורמל, זה ש-x שווה מינוס 1 ו-y שווה 0. הוקטור הזה זה הוקטור מינוס 1, 0. מה ייתן לנו הפתרון השני? סינוס אלפא חלקי 2 שווה קוסינוס אלפא חלקי 2. מתי זה קורה? זה קורה או ב-45 מעלות או ב-135 מעלות. זאת אומרת, אלפא חלקי 2 שווה 45 מעלות, אלפא שווה 90, או אלפא חלקי 2 שווה 135 מעלות, אלפא שווה 270 מעלות. זאת אומרת, קיבלנו אלפא שווה 90 או מינוס 90. אוקיי, אז בתשובה לשאלה, כן, בו תשובה סופית, המסקנה שלנו מכל הסיפור, ואני מודה שזה קצת משוואות טריגונומטריות הארדקור, אז בסדר, בואו נשתמש בזה כהזדמנות להיזכר קצת במשוואות טריגונומטריות. התשובה הסופית, אני מזכירה מה הייתה השאלה, באיזה כיוון הנגזרת המכוונת ב-0,1 שווה ל-1, אז בכיוון פלוס מינוס 90 מעלות, או בכיוון 180 מעלות. אני מקווה שזה ענה על השאלה, אם לא, עדכנו לי בפייס.